וכרגע אני מתכבדת להזמין את פרופסור דורון שלוש מהמרכז לפיזיקה תיאורטית ואסטרופיזיקה בהרצאה על לצפות בבלתי נראה, החיפוש אחר חורים שחורים. דורון? טוב, תודה רבה לכם שכולכם הגעתם. ועכשיו אנחנו נדבר קצת על מדעי הטבע, ספציפית על חורים שחורים. אבל לפני זה מבוא קצר ליקום, בזעיר אנפין. אז הפונטים לא יצאו כל כך טוב לצערי, אבל יכול להיות שכמה מהתמונות אתם תכירו כאן. אז אנחנו חיים על פני כדור הארץ, וכדור הארץ, כפי שאתם יודעים, זה חלק ממערכת השמש. במערכת השמש יש קודם כל את השמש שלנו, שאני מקיף אותה כאן, ויש פלנטות אחרות, למשל כדור הארץ, למשל צדק, שבתאי. מי שרוצה יכול אחר כך להסתכל בחוץ בטלסקופ ולראות אולי את שבתאי. ומעבר לזה, למערכת השמש, יש עוד המון המון כוכבים אחרים בסביבה שלנו. עכשיו, מה זו הסביבה שלנו? למשל, בסביבה שלנו יש גם מה שנקרא עננות פלנטריות, שזה בעצם רחם שבו גדלים כוכבים חדשים ונוצרים כוכבים חדשים. אז כל נקודה שאתם רואים כאן בעצם, בערפילית הזאת, כל נקודה מעבר לראש הסוס הזה שיש כאן, זה בעצם כוכב כמו השמש. וסביב הכוכב הזה יכולים להיות כוכבי לכת, פלנטות כמו כדור הארץ, אנחנו פשוט לא רואים אותם כיוון שהם נורא נורא חיוורות וקרובות לכוכב עצמו. עכשיו, כל הכוכבים האלה וכל מערכות השמש, מעבר למערכת השמש שלנו, חיים בגלקסיה, והגלקסיה הזאת נקראת שביל החלב, ויש בה בערך משהו כמו 100 מיליארד כוכבים, 100 מיליארד שמשות חוץ מהשמש שלנו, וזו רק גלקסיה אחת. בתמונה שאתם רואים כאן למשל, כל נקודה זה לא כוכב, זו גלקסיה בפני עצמה. ויש, זה נקרא צביר של גלקסיות, ושם יש אלפי גלקסיות, או עשרות אלפי גלקסיות. עכשיו, כשאנחנו באים לחקור את היקום, מה שחשוב להבין זה ש99% מהמידע שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים אותו באמצעות אור, או מה שנקרא קרינה אלקטרומגנטית. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. וזה חשוב ביוחד כשאנחנו באים לחקור חורים שחורים, ותכף נגדיר גם מה זה חור שחור ומה הבעייתיות שיש בלמצוא אותם ולחקור אותם. לפני זה טיפה פיזיקה, לא הרבה, רק טיפה. והמושג של מהירות הבריחה. כפי שאתם יודעים, כשאתם לוקחים נניח איזשהו משהו ביד, למשל תפוח, ואתם זורקים אותו, הוא מגיע לאיזשהו גובה סופי ונוחת בחזרה. עכשיו, אתם גם יודעים שאם תעיפו את הכדור הזה, את התפוח, יותר גבוה, יותר חזק, במהירות יותר גבוהה, הוא יגיע לגובה יותר גבוה, ואחר כך הוא ייפול. אבל מסתבר שיש מהירות, איזושהי מהירות גבולית, שאם אתם זורקים את התפוח במהירות הזאת, התפוח כבר לא ייפול למטה, הוא פשוט ימשיך עד אינסוף, והוא יתנתק מכדור הארץ, והדבר הזה נקרא מהירות הבריחה. עכשיו, מהירות הבריחה זה לא איזשהו קבוע ביקום, זה תלוי מאיפה אתם רוצים לברוח. למשל, אם אתם רוצים לברוח מכדור הארץ, אתם צריכים לתת לתפוח שלכם מהירות של משהו כמו בערך 40 אלף קילומטרים בשעה. אם אתם תצליחו לזרוק תפוח במהירות של 40 אלף קילומטרים לשעה, אתם תצליחו לגרום לתפוח להגיע לאינסוף, והוא לעולם לא ינחת בחזרה. למשל, אם אתם רוצים לברוח מהירח, זו כבר מהירות אחרת, כי הירח, למשל, המסה שלו יותר קטנה. הצפיפות שלו היא דומה, אבל המסה יותר קטנה, הגודל שלו גם יותר קטן, זה גם נכון, אבל המהירות יוצאת משהו כמו 8,500 קילומטרים לשעה. אם תזרקו מהירח תפוח, במהירות כזאת, הוא יברח. אז זה תלוי בגוף, מהירות הבריחה תלויה בגוף. וכאן אנחנו מגיעים למושג של חורים שחורים. אנחנו מכירים את המושג של חור שחור מסרטים, מספרי מדע בדיוני, דברים כאלה. אבל בעצם, הפעם הראשונה שהתחילו לחשוב במובנים של פיזיקה, של... לא קראו לזה אז חור שחור, זה שני אנשים האלה, קצת קשה לקרוא כאן, אבל אחד מהם זה אייזק ניוטון, אני מתאר את זה ששמעתם עליו, זה אותו אחד שהתפוח אומרים נפל לו על הראש ואז הוא הבין שיש כוח כבידה.
ועוד בחור ששמו אולה רמר, והוא קצת פחות מוכר, אבל מה שהוא גילה, וזה היה במאה ה-17, הוא גילה שמהירות האור היא מהירות סופית. זאת אומרת, אם למשל אני מדליק את הלייזר הזה, או פנס כלשהו, האור ייקח לו איזשהו זמן להגיע מהפנס הזה לקיר הסמוך. עכשיו, הזמן הזה הוא נורא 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 קצר, אבל הוא לא אפס. ואז שני האנשים האלה, שאחד היה לו את העובדה שמהירות האור היא סופית, והשני אמר, ניוטון, אמר שאור הוא בעצם חלקיקים. זה, הוא פשוט אמר את זה, איזושהי תחושה שאולי זה נכון. אף אחד לא יכול היה לחקור את זה בזמנו, היום אנחנו יודעים שהוא צדק. אור הוא חלקיקים, או גם חלקיקים. אבל זה בעצם דרבן בחור ששמו ג'ון מיטשל, הוא כומר למעשה, והוא שאל, אוקיי, אם אור זה חלקיקים, ויש מהירות סופית לאור, האם יכול להיות שיש כוכבים שאור לא יכול לברוח מהם? הוא קרא לזה כוכבים אפלים, המושג של חור שחור עדיין לא היה קיים אז. וזה היה במאה ה-18. אז זאת הפעם הראשונה בעצם שדיברו על משהו שהוא, משהו שהיום אנחנו קוראים לו חור שחור. אבל אז הרעיונות האלה גבעו למשך יותר מ-100 שנים, ואז הייתה מהפכה שאחראי לבחור הזה כאן, שכולכם ודאי מכירים, אלברט איינשטיין, והוא בעצם לימד אותנו הרבה על גרביטציה, הרבה על אור, מי ששמע תורת היחסות הפרטית, תורת היחסות הכללית, הדברים האלה הם מאוד מעניינים, אבל קצת מעבר להרצאה שלנו היום. אז הבחור ששמו אלברט איינשטיין בעצם חשב על תורת גרביטציה, נדבר עליה טיפונת, ומיד אחרי זה בחור ששמו קארל שוורצ'ילד בעצם מצא פתרון למשוואות של איינשטיין, למסה נקודתית. גם הוא לא קרא לזה חור שחור, אבל הוא ראה שמשהו קורה כשיש לכם איזושהי נקודה שיש במסה, משהו קורה למרחב מסביב, ואנחנו נגיע לזה. המושג עצמו של חור שחור בעצם נולד ממאמר בעיתונות ב-1968 נדמה לי, על ידי עיתונאית אחת ששמה אן יואינג. היא בעצם טבעה את המושג חור שחור. לפני זה זה לא היה קיים. וזה כמובן נכנס אחר כך למדע הבדיוני, לספרות הבדיונית וכן הלאה. סליחה? כוכב אפל, חור, לא על איזה שם מיוחד. פתרון מתמטי. אף אחד לא מתעניין בפתרון מתמטי. אבל מרגע שקוראים לזה חור שחור, זה נהיה שלגר. איך ליצור חורים שחורים? אני אגיד לכם איך באופן עקרוני ליצור חורים שחורים. והדבר הוא כזה. חור שחור אתם בעצם יכולים ליצור מכל דבר. אם אתם גורמים לו לקרוס, אם אתם נניח מועכים אותו, מספיק חזק. אז למשל תיקחו את כדור הארץ. אנחנו מכירים את כדור הארץ שלנו. הרדיוס שלו זה משהו כמו, זה למעלה מ-6,000 קילומטר, אוקיי? אם אתם תיקחו את כדור הארץ ותלחצו אותו כך שהוא ילך ויקטן, ילך ויקטן, עד שתגיעו לגודל של משהו כמו 2 סנטימטרים, זאת אומרת, תיקחו את כל המסה של כדור הארץ, את כל מה שיש, את כל החומר, ופשוט תמעכו אותו, תלחצו אותו, עד שהוא יהיה כדור קטן בגודל של 2 סנטימטרים, מה שיקרה זה אם אתם תלכו עוד טיפה למטה, תלחצו אותו עוד טיפה, כדור הארץ, שאגב כאן הוא אדום כי זה מה שאיינשטיין אמר שקורה, אנחנו לא נדבר על זה יותר מדי, אם תמעכו אותו עוד טיפה, הוא ייעלם לכם. הסיבה שהוא נעלם זה מכיוון שלקחתם את כל המסה, צמצמתם אותה, וככל שהגודל של הגוף שלכם נהיה יותר ויותר ויותר קטן, מהירות הבריחה מפניו עולה ועולה ועולה. עד גבול כזה שאפילו אור לא יוכל לצאת ממנו. וזה השלב שבו נוצר חור שחור. אז חור שחור באופן עקרוני אתם יכולים ליצור מכל דבר. ממני, מפח האשפה הזה, מכדור הארץ. זה לא קשור בסוג החומר, זה רק קשור בכמה אתם יכולים לצופף את החומר הזה וליצור ממנו משהו קטן. אבל יש כאן בעיה, והבעיה היא שהצפיפות שנדרשת, אתם לוקחים בעצם חומר, המון המון מסה, ותוחסים אותה לגודל נורא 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 קטן. הצפיפות שנדרשת זה משהו כמו אחד עם 27 אפסים אחריו, אני אפילו לא יודע איך קוראים למספר הזה, גרם לסנטימטר מעוקב. זה הרבה מעט, אני רק אגיד לכם שעופרת זה בערך 10 גרם לסנטימטר מעוקב.
ברור לכם שאין לנו שום דרך ליצור על פני כדור הארץ לחצים כאלה, כך שאנחנו יכולים לקחת חומר, לדחוס אותו לצפיפויות כאלה, או אפילו יותר גבוהות, וליצור חור שחור. אז חורים שחורים, אם אנחנו רוצים למצוא אותם, הם לא בפינה כאן והם לא בחצר האחורית, אנחנו צריכים לחפש אותם בחלל. מה? אז עכשיו יש לנו בעיה. אמרתי לכם, אם אתם זוכרים, ש-99% מהמידע שיש לנו על היקום הוא קשור באור. וחורים שחורים, אנחנו אמרנו, אור אפילו לא יכול לברוח מהם. אז אתם מבינים שיש כאן בעיה לנו, יש לנו בעיה לגלות איפה בכלל יש חורים שחורים. ויש בעצם דרכים עקיפות שעד לא מזמן היו לנו ועדיין ישנן, אבל היום, בערך לפני שנה וחצי, שנתיים כבר, הצלחנו גם לקבל את זה בצורה ישירה, ואני אדבר בקצרה על שתי הדרכים האלה. אז הדרך הראשונה לגלות חורים שחורים זה מה שנקרא דרך עקיפה, לגלות אותם בעקיפין. זו תמונה של מערכת השמש שלנו. בשביל מערכת השמש שלנו אין חור שחור, אז לא לדאוג. יש לנו כאן את השמש, יש לנו למשל את כדור הארץ, יש את שבתאי, יש את צדק שראינו קודם. ואתם בוודאי יודעים שכדור הארץ מסתובב סביב השמש, ויש עוד הרבה פלנטות, כוכבי לכת אחרים שמסתובבים סביב השמש. פחות או יותר במעגלים, בתנועה קצובה, ולא, פחות או יותר, זאת אומרת. ויש לנו כאן את השמש במרכז. עכשיו תחשבו לרגע מה קורה אם אני פשוט מחבא את השמש. רק מחבא את השמש, אני משאיר את השמש שם, אני רק מחבא לה את האור. אם אני מחבא את השמש, בעצם לא קורה שום דבר חריג. כוח המשיכה עדיין קיים, כי רק קיביתי את השמש, לא שיניתי את המסה שלה. כוח המשיכה עובד לפי המסה, אוקיי? אז בעצם הכוכבים האלה ימשיכו להסתובב. יכול להיות שאני לא אראה אותם כי הם יהיו נורא חברים, אבל זה כבר סיפור אחר. באופן עקרוני, הכוכבים שיש לי שם ימשיכו, כוכבי הלכת ימשיכו להסתובב. אם אני באיזשהו אופן מצליח למצוא את הכוכבים האלה שמסתובבים סביב איזשהו משהו שאני לא רואה, באופן עקרוני אני יכול לדעת טיפה על מה שנמצא כאן שאני לא רואה אותו. אני יכול אפילו למדוד את המסה שלו. אני רק אגיד לכם שאם למשל אני יודע מה המרחק של כדור הארץ ממרכז המעגל שבו הוא מסתובב, ואני יכול למדוד את המהירות שלו, ויש דרכים לעשות את זה, אפילו לכוכבים מאוד מאוד רחוקים, אני יכול לדעת מה המסה של היצור שחי כאן, אפילו שאני לא רואה אותו. וזה ניוטון אמר לנו, וגם איינשטיין אמר לנו. אז זו השיטה שבה משתמשים, וכדי למצוא חורים שחורים, באופן טבעי אנחנו רוצים לראות כוכבים נניח סביבם, ששם קורה משהו, ולכן מה שעשו זה הסתכלו לכיוון מרכז הגלקסיה שלנו. אמרנו שבגלקסיה יש משהו כמו 100 מיליארד כוכבים. עכשיו, הגלקסיה יש לה איזשהו מרכז, ושם צפיפות הכוכבים היא הגבוהה ביותר. אז מי מכם שהלך למצפה רמון נניח, או לרמת הגולן, כשאין זיהום של אור, כאן בחיפה זה מאוד קשה, יש זיהום קשה של אור, אבל במקומות ששם חשוך, בארץ או בעולם, אתם יכולים לראות ולהסתכל בשמיים ולראות מין פס חלבי כזה על פני כל השמיים. וזה שביל החלב, לכן קוראים לזה שביל החלב. וזו גלקסיה, ואנחנו נמצאים בתוכה. זו דוגמה למשל לשביל החלב מהשמיים הדרומיים של כדור הארץ, ששם רואים את המרכז. אז המרכז של הגלקסיה הוא בערך כאן, והסתכלו לכיוון מאוד מאוד מסוים, שזה בדיוק המרכז, כפי שאנחנו רואים אותו, של שביל החלב. והסתכלו בטלסקופים הגדולים ביותר שיש לנו היום, ויש כל מיני כאלה, יש טלסקופים קק בהוואי, יש טלסקופ VLT בצ'ילי, יש את טלסקופ החלל של האבל, שבוודאי שמעתם עליו, ויש גם את הטלסקופ הזה בתחומי גלי הרדיו, טלסקופ ארסיבו, מי מכם שזוכר איזשהו סרט שהיה קונטקט עם ג'ודי פוסטר, דובר כאן על הטלסקופ הזה. אז כל הטלסקופים האלה הסתכלו במשך עשרות אלפי שעות של תצפית לעבר מרכז שביל החלב בניסיון למצוא חור שחור. והמאמץ הזה, שהיה מאמץ על פני יותר מ-20 שנה כבר, השתלם. ומה שאתם רואים כאן, כל נקודה שאתם רואים כאן זה כוכב כמו השמש שלנו. ועל פני 20 שנה אני יכול להריץ לכם סרטון, וזה ממש הנתונים. אתם רואים איך הכוכבים כאן זזים. אלה ממש תזוזות של כוכבים.
ואם אתם מסתכלים, ועכשיו זה מודל שנעשה על פני התזוזה, אתם רואים את הכוכבים זזים, ואתם יכולים כאן לראות טיפה את האליפסות שעליהם הם זזים, ואתם רואים שהם כולם זזבים סביב מקום שבו אנחנו לא רואים שום דבר. וחיפשו, חיפשו לראות אם מדובר בפלנטות, חיפשו לראות אם מדובר באיזה שהם, לא יודע מה, גושים של עופרת, גז, מה שלא יהיה, לא מצאו שום דבר. ושום דבר לא יכול להיות שם חוץ מחור שחור למעשה. וזה פשוט על ידי מדידה של המסה באמצעות שיקולים דינמיים, כמו שהייתם עושים במערכת השמש. אז כאן אתם רואים כוכבים שנעים באלפי קילומטרים לשנייה, סביב משהו שאתם לא רואים מהו בכלל. וזה החור השחור במרכז הגלקסיה, והמשקל שלו זה בערך כמו 4 מיליון שמשות. כל 4 מיליון שמשות, כאילו קיבצתם את כולן לתחום נורא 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 קטן במרחב, שמהירות הבריחה ממנו היא יותר גבוהה ממהירות האור, ולכן אתם לא רואים אותו. למה הם כוכבים לא נשאבים, אליו? זה מאוד מעניין, זה קשור במושג שנקרא תן הזוויתי. זה כמו למשל שאת בסחרחרה כזאת מסתובבת, ואת מסתובבת ובעצם יש כוח שמדביק אותך לסחרחרה, אז את לא מצליחה להגיע למרכז, זה בדיוק אותו דבר, אוקיי? מה שנקרא תן הזוויתי. טוב, אז דיברנו על הגילוי העקיף, עכשיו טיפה על הגילוי הישיר. מי שמכם עקב אחרי עיתונות, בערך בפברואר 2016, פתאום כל מיני חדשות צצו, גלי כבידה, תורת היחסות של איינשטיין אושרה, חורים שחורים וכל הדברים האלה. זה דבר שאחר כך הוביל גם לפרס נובל, ואני רוצה טיפה לדבר איתכם על העיקרון, כדי שתבינו על מה מדובר. מדובר כאן על מה שקראתי לו גלי כבידה, ורק לדבר באופן כללי על תופעה של גלים. גלים אתם מכירים, את זה מהאמבטיה, מהכיור, מהים, מהבריכה, כל הדברים האלה. למשל, יש לכם כאן את השלולית הזאת. אתם זורקים מים לתוך השלולית, ופתאום יש לכם גלים שמתקדמים החוצה מאיפה שהאבן נפלה, ומתקדמים החוצה מהמרכז לעבר שולי השלולית. הגלים האלה בעצם משדרים לכם אינפורמציה, מעבירים מידע שבאיזשהו מקום בשלולית נפלה אבן. ככה זה עובד. אותו דבר גם למשל, אם תחשבו על קורי הכביש. איך הכביש יודע למשל שמשהו פגע ברשת של קורי הכביש והוא יכול ללכת לטרוף אותו? הוא מרגיש ויברציות, רעידות בקורים. אוקיי? וזה גם כן גלים, הגלים האלה משודרים על פני הקורים, והכביש יודע שיש איזשהו חרק לתפוס אותו. איינשטיין אמר שדבר מאוד דומה קורה גם בכוח הכבידה. בעצם הוא לא קרא לזה כוח, זה משהו אחר. תחשבו על כך שיש לכם איזשהו מזרון נניח, בבית, על מיטה, מזרון, ותשימו איזושהי משקולת על המזרון הזה. מה שיקרה, תיווצר איזושהי שקערורית במזרון, נכון? ככה איינשטיין חשב איך מסות משפיעות על המרחב סביבן. הן כאילו יוצרות שם איזשהם שקעים. זה לא כל כך כוח כמו שזה שקעים. עכשיו, רוב המסות שאנחנו מכירים, הן לא יושבות במקום. הן זזות, למשל כמו הפלנטות שזזות סביב השמש. כוכבים זזים בשמיים. אולי הפני הרבה שנים, אבל הם זזים. המידע על התזוזה הזאת משודר באמצעות מה שנקרא גלי כבידה. העובדה שהשמש הייתה כאן ועכשיו היא כאן, או שהפלנטה הזאת הייתה פה ועכשיו היא פה, משודר באמצעות גלי כבידה, כמו שהשלולית משדרת באמצעות גלים, שהאבן פגעה או שהחרק נייצר ויברציות בקורי העכביש. אז הדבר הזה זה גלי כבידה. ומה עושים גלי כבידה? גלי ים אנחנו מכירים, הם יכולים להזיז את הספינה הזאת. גלי כבידה, מה שהם עושים, כשהם עוברים במרחב, הם משנים טיפה את האורחים במרחב. מה זה אומר? זה אומר שאם עכשיו עובר גל כבידה דרכי, ותאמינו לי, בטוח שעובר, אני יכול טיפה להימתח וטיפה להתכווץ. עכשיו, לא לדאוג, זה לא דיאטה, זה לא משנה לכם את הגובה, שום דבר, כי זה אפקט נורא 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 קטן. הגובה שלכם, המרחב סביבכם, מבחינת אורך, משתנה אולי ב-10 בחזקת מינוס 21 סנטימטר. מטר, סליחה. זה 0, 20 אפסים אחריו, ואחר כך 1. זה דברים נורא נורא קטנים. ואז השאלה היא, האם אנחנו בכלל מסוגלים למדוד דברים כאלה? ומסתבר שכן, אז אני רק אגיד לכם באופן כללי,
מה קורה? באמצעות מדידות של אור מאוד מאוד מדויקות במכשירי לזר, אנחנו מסוגלים לראות אם עובר גל כבידה במרחב, הוא פשוט משנה לנו קצת, הוא מקווץ זרוע אחת במכשיר ומעריך זרוע אחרת, והמכשיר הזה נקרא LIGO, זה מכשיר שעליו קיבלו פרס נובל, והאורך שלו כאן זה 3 קילומטרים או משהו כזה, וזאת בעצם הייתה הפעם הראשונה שגילו גלי כבידה, וגלי הכבידה האלה נובעים מחורים שחורים, ואם אתם רוצים לדעת עוד על הדברים האלה, כי אני כבר חרגתי מהזמן ואני לא רוצה להאריך, אז רק שתדעו שיש לנו סדרה שנקראת מדע על ההר, אנחנו נותנים שם הרצאות גם על פיזיקה, גם על מדע בכלל, אתם מוזמנים לבוא, להסתכל כאן באתר הזה, http://acil, הרצאות לקהל הרחב, לא מניחות שום ידע בפיזיקה, כולכם מוזמנים להכיר גם על חורים שחורים, גם על קווזרים, גם על היקום בכלל, ועל עוד דברים מעניינים, תודה רבה לכם.